עכשיו, השנה נחשפתי לנושא חדש שנקרא נצר אחרון. מה זה נצר אחרון? מי הוא נצר אחרון? בבקשה, צבי שחר, נצר אחרון. אוקיי, שלום לכולם. תראו, למעשה, אם הייתי נדרש לעמוד פה ולדבר לפני משהו כמו 7-8 שנים, אז יכול להיות שהייתי מספר לכם גם כן על חוויות מהצבא, קצת על האינתיפאדה הראשונה בתור חייל בגבעתי, אחרי זה על השירות בלבנון, על רונן וייסמן, זכרו לברכה, שנהרג גם הוא בהתקלות עם מחבלים, אחרי השירות הצבאי שלנו, היה מפקד מחלקה בפלוגה שלנו. הייתי מזכיר את שלום חיים ואת זאב חניק, השם במקום דמם, שנהרגו במהלך הלחימה בחומת מגן בבית לחם. אולי נספר את הסיפור שלהם שנה הבאה, יותר בפרוטרוט. זה כבר היה בשירות במילואים. אבל לפני 7 שנים המנגינה השתנתה. המנגינה השתנתה בעקבות זה שבאחד מעלוני השבת ראינו מודעה צנועה כזאת בתוך איזה מלבן כזה, של סטודנטית בשם שירה כהן, שהיא במסגרת הלימודים שלה, היא עשתה עבודה סמינריונית על מה שנקרא חללי נצר אחרון. נצר אחרון זה כינוי שקיבלו חיילים שעלו לארץ לאחר השואה, והם עלו לארץ, כמו שזה נשמע, נצר אחרון, כלומר, הענף האחרון של המשפחה. אם כל משפחה יש לה את העץ יוחסין שלה, אז הוא ממש הענף האחרון. זאת אומרת, שהוא איבד בשואה את כל בני המשפחה. לא אמא, לא אבא, לא אחים, לא אחיות, לא ילדים, לא אישה. עלה ככה עם עצמו לבדו, והדבר האחרון שמישהו יבקש מחייל כזה, או מישהו ידרוש או יצפה מחייל כזה, שהוא עכשיו יתגייס לצבא ויצא למלחמה. בלי שום ניסיון, בלי שום דבר. למעשה, כמעט כל מי שלחם במלחמת העצמאות, הוא לא היה איזה כזה לוחם מהולל, כי לא היה לנו צבא שהיה צבא כמו שצריך. הוא סך הכל, איך שהצבא נולד, הוא נולד לתוך מלחמה. אבל ממנו על אחת כמה וכמה שלא היינו מצפים. ושירה כהן, היא ראתה שמדובר בכמה עשרות של חיילים כאלה, שנהרגו במלחמה והם נצר אחרון, והיא פתאום קלטה שבואנה, יש פה חיילים שאין מי שיזכיר אותם ביום השנה, אין מי שעשה להם עילוי נשמה, אין מי שיאמר קדיש, אין מי שיבקר אותם בקבר, וצריך לדאוג להם, צריך לדאוג להם. זה לא חוכמה שכל שנה יעמוד צבי שחר וספר על חברים שלו מהצבא, זה חוכמה גדולה, אבל בוא נגיד שאם אני לא מספר עכשיו על רונן וייסמן וזאב חניק ושלום חיים שהזכרתי אותם, אז יש אמא, אבא, אישה, חברה, אחים שיספרו. אבל אם אני לא אספר על חייל נצר אחרון, אז אין מי שיספר. אז היא החליטה שלוקחת את זה כפרויקט והוציאה הודעה, אם יש משפחות שמוכנות לאמץ חייל נצר אחרון. אנחנו היינו ממש סמוכים לבר מצווה של הבן שלי של נתנאל, וכל הזמן עסקנו את עצמנו בשאלה מה נתנאל יעשה לקראת הבר מצווה, ככה משהו מיוחד, איזה פרויקט. ואז החלטנו שאנחנו לוקחים את זה כפרויקט. יצרנו קשר עם שירה, היא שמעה שאנחנו גרים ברמת בית שמש, אז היא שיתחה לנו חייל בשם בני ברלה שקבור בקריית ענבים בשער הגיא, ליד מעלה החמישה. והיא אמרה, תעשו מה שאתם רואים לנכון, מה שאתם חושבים. טוב, אז התחלנו ללמוד עליו, גם הלכנו לבקר בקבר, והתברר לנו שבני ברלה זה השם שלו, כלומר, אין שם משפחה. ברלה, כמה שאני מבין, יידיש, זה דובילה. אז זה לא שם משפחה, זה כינוי. זאת אומרת, שאפילו לא יודעים מה המשפחה שלו. לא ידעו להגיד לנו בן כמה הוא, על המצבה לא כתוב, לא רשום השם של ההורים שלו, המצבה ריקה לגמרי, רשום רק אפשר, לא יודע, רואים את זה פה בקרזה, אבל זה בעצם המצבה, בני ברלה, השם במקום דמו, נפל בקרב בסן סימון,
חב ניסן, תשח, וזהו. זאת אומרת שהוא נפל בקרב באיסרו חג של פסח. זה ממש אתמול לפני שבוע, בשנת תשח. אז התחלנו ללמוד על הקרב שהוא נפל בו. בני ברלה התגייס לפלמ"ח מיד שהוא הגיע לארץ, והוא גם לחם בדרך לירושלים במסגרת השיירות והניסיונות לפרוץ את המצור על ירושלים, והוא גם נלחם בירושלים בקטמון. יש שם בקטמון את הגבעה השלטת על האזור, שבעצם מי שכובש אותה שולט על המעבר מדרום ירושלים וצפונה ולהפך, ועל הגבעה הזו היה קרב, על מי שתופס את המנזר. ובאמת חיילי הפלמ"ח השתלטו על המנזר, נאחזו בו. בקרב הזה השתתפו דמויות מוכרות מאוד, רפאל איתן, רפול, היה רמטכ"ל, באותו קרב הוא היה מפקד מחלקה, היה שם את דדו, אברהם, דוד אלעזר, גם היה רמטכ"ל, הוא היה גם היה מפקד מחלקה או פלוגה. ומה כל כך מיוחד בקרב הזה? רפאל איתן, מי שמכיר אותו יודע שהוא כמעט לא מדבר. כלומר, הוא אומר ככה, משפט שתיים, בקיצור נמרץ, מספיק. איש מאוד מעשי, מאוד תכליתי. וכשהוא מונה לרמטכ"ל, זה היה זה היה כעבור 30 שנה, ב-1978. וזה היה בירושלים הטקס שבו מינו אותו לרמטכ"ל. ואתם מצפים לרמטכ"ל שיעמוד לנאום, שיגיד מה התוכניות שלו, הוא יוביל את הצבא לתעצומות, לביטחון, למלחמות, הוא מאמין בחיילים, מאמין במדינה, ותודה רבה להורים שלי, ומזכיר אולי את ההורים אם צריך, או משהו כזה. רפאל איתן עמד ואמר שלושה משפטים. זהו. כל המשפטים היו סביב הקרב הזה בסן סימון. והוא אמר שהיום לפני 30 שנה היה לי את הזכות להיות בקרב שמאוד סמוך לכאן, שעיצב אותי כחייל, ועיצב את דמותו, ועיצב את כוחו של צה"ל, משהו כזה, ולכבוד הוא לי, וזהו. זהו, זה כל מה שהוא אמר. כלומר, ואני שואל את עצמי, בונה, תשמע, מכל מה שהוא רוצה להגיד רק שניים, שלושה משפטים, אז הוא אומר רק על הקרב הזה, ואך ורק על הקרב הזה, כלומר, קרה שם משהו מאוד מאוד משמעותי. אז למדנו על הקרב הזה, ומה קרה שם בעצם? ברגע שחיילי הפלמ"ח נאחזו במנזר הזה בסן סימון, הערבים פשוט הקיפו אותם, עשו עליהם מצור, והתחולל שם קרב לאורך כל הלילה. הדבר הנורא שקרה, שהמחלקה הזו שנאחזה במנזר, איבדו את הקשר, המכשירי קשר לא עבדו, ואף אחד לא ידע מה קורה איתם בדיוק, אף אחד גם לא הצליח להגיע אליהם בגלל המצור הזה שהערבים עשו, ובמשך הלילה הם גם התחילו לאבד את התחמושת, גם התחילו להיות פצועים, הרוגים, והם התחילו להבין שמי שנשאר כבר לא יישאר, אם הם לא פשוט ייסוגו מהמנזר. ואז הם התחילו לחשוב איך נסוגים, והתברר שאין מספיק חיילים שיסחבו את כולם, אין מספיק חיילים שיקחו את כל הפצועים ואת כל ההרוגים. אז הם הבינו שצריך להשאיר את ההרוגים, אבל גם לא היו מספיק חיילים שיקחו את הפצועים. אז הם הבינו שצריכים להשאיר את הפצועים קשה. רפאל איתן נפצע בראש שלו באותו קרב, וזה סיפור מדהים, הוא איבד את ההכרה, ההכרה חזרה אליו, ואז הוא התעקש להילחם, אבל לך תילחם, אתה פצוע. אז תחזיקו אותי, אני אעמוד ליד החלון ואני אירה. אז מי שככה לא יכלו להילחם, החזיקו אותו, והוא עומד על החלון פצוע עם הראש ויורה. ואז כשרוצים להחליט את מי ממיינים, את מי מחזירים ואת מי משאירים, אז החליטו, טוב, אז את רפאל איתן אנחנו משאירים. ואז הוא מספר שהשאירו לו רימון ביד, שאם הוא רוצה להתאבד ולא ליפול בשבי, שיתאבד. אז כשהוא סיפר את הסיפור הזה, אז שאל אותו מישהו מהקהל, ילד, שמיניסט, אמר לו, איך, אתה לא כועס שהשאירו אותך ככה, רצו להשאיר אותך עם הרימון? אז הוא בדרך שלו, כי רפול אמר, למה שאני חס? מה שאני חס? אני חי, לא קרה כלום. כאילו, בסדר, בואו נתקדם. רפול. כן, אז בני ברלה נהרג במהלך הקרב הזה בלילה, ואז הראה הנס הגדול. איך שמתכננים לסגת ורוצים לסגת, מכשיר הקשר התחיל לפעול, ואז הם מקבלים דיווח שהערבים נסוגים. הערבים פשוט התחילו לסגת עם כל היתרון שלכאורה היה להם. ואז הם הבינו שמה, אני מקצר, אני בסוף, ואז הם הבינו שמה
כשאתה כחייל קר לך, ואתה עייף, ואתה רטוב, ואתה רעב, אז אותו דבר גם האויב. וכל השאלה זה מין ישבר קודם. זה לקח לחיים שלנו בכלל, שקשה, והאתגר מאוד גדול. אז זה הניסיון, כמה באמת אנחנו מבינים שתכף זה נגמר, ולהחזיק עוד קצת מעמד. וזה בעצם הקרב שהוא היה השראה לרפאל איתן ודדו, ועוד המון לוחמים שהיו שם, ובעצם הם היו הדור שבונה את צה"ל. אז זה הסיפור של בני ברה לנצר אחרון. אני רק רוצה ככה ממש עוד שני משפטים, תובנה אחת מכל העניין הזה. אנחנו שואלים את עצמנו עוד שאלה. מה באמת גרם לבני ברה ועוד הרבה חיילים כמוהו, שהם אלה בעצם שעכשיו מצפים מהם שימשיכו את השושלת המשפחתית, את הזיכרון המשפחתי, ואם לא הם, לא יהיה מי, מה גרם להם להתגייס? מה גרם להם לצאת למלחמה הזו? ואני שואל את עצמי, אני שואל גם תלמידים שאני מספר להם את זה, ותמיד יש שתי תשובות עיקריות. אחת, מסירות הנפש של עם ישראל, החשיבה על הכלל, והמשהו הטבעי שיש בנו. ותשובה שנייה, הוא רצה לנקום. הוא רצה לנקום, סוף סוף הוא יכול לעשות משהו על מה שעשו למשפחה שלו ולעם ישראל, ועכשיו זה ההזדמנות. אבל במי אתה נוקם? מה הערבים ונאצים ומה הקשר? אז חשבתי על עוד תשובה. אני חושב שמה שקרה בשואה, שמה שאחד הדברים שהנאצים עשו פסיכולוגית, ואת זה יגידו גם ניצולי שואה, לקחו לאנשים את החירות שלהם, את כוח הבחירה שלהם. אנשים איבדו את הזהות העצמית שלהם. לא הבגדים שלהם ולא השמות שלהם, שמו להם מספרים על הזרוע, לא שאלו אותם אם הם רוצים לאכול, רעבים, צמאים, עייפים, מתאים להם משרפה, לא מתאים להם משרפה. איבדו את החירות, את כוח הבחירה. ברגע שבני ברה ועוד הרבה כמו מגיעים לארץ, אז יש להם את כוח הבחירה, יש להם את החירות, הם יכולים להחליט, הם במדינה שלהם, הם בארץ שלהם. עכשיו הם אדונים לעצמם. והחירות שהם לקחו לעצמם וכוח הבחירה שהם לקחו לעצמם, אנחנו יוצאים למלחמה. אנחנו יוצאים להגן על העם שלנו, על המדינה שלנו. זו החלטה שלנו. לא מחליטים לנו אם אנחנו עכשיו עלולים להרג או לא. אנחנו מחליטים. וזה כוחה של החירות. וזו תובנה שלקחת איתי מהסיפור הזה. תודה רבה על ההקשבה. יהי זכרם ברוך. תודה רבה לצבי שהזכיר לנו את הנושא הזה של נצר האחרון. יש פה כיסאות מי שרוצה.